הנה בקשה שהורים מבקשים לא פעם. הגיע קיץ, הם רוצים לשלוח את הילדים שלהם למחנה קיץ בחול. יש כאלה ששולחים ל-summer school, ויש כאלה ששולחים לקייטנות באירופה. אני, את הבן שלי, שלחתי למחנה כדורגל. יופי בן, תמשיך ככה. כל הורה שפונה אלינו מקבל רשימה של מחנות קיץ שרלוונטיים. לפי נושא, לפי מחיר. נורא חמוד, אתה משתפר. אנחנו אפילו יכולים לעזור בתהליך ההרשמה לכל סוגי מחנות הקיץ. למרות שנראה לי שלבן שלי יש יותר עתיד בתור רופא.